שאתה הולך ואתה מסתכל ואתה רואה את הדבר העצום הזה מולך, ואתה מבין שכל מה שקורה לנו ביום יום, הקשיים וזה, זה שטויות. אנחנו כמו הגרגירים בחול. ים זה החיים. ים זה בית. זה נותן את הסטינג המושלם. כל הרעשים הנעימים האלה, הגלים, החול, הדשא. כשאתה נופל לתוך המים, אז כאילו, יש לך את השקט שלך, את הדממה הזאת של התנתקות. זה מרחיב את הנפש, מרחיב את המוח. ללכת על החול, להרגיש את האדמה. להסתכל על הים, להריח את הריח. ללחום, להתאמלט. החופים של הרצליה הם שקטים, הכי יפים שיש, הם שמורות טבע. בזמן האחרון גם יש הרבה פחות פלסטיק. אחד הדברים שעושים את הרצליה להרצליה זה הים והנוחות של זה, ואיפה שיש להסתובב וליהנות. חוף נגיש גם לבעלי מוגבלויות, יש כאן חופים עם מעליות, ממש נגישות מלאה להביא כל בן אדם לחוף. זה משחרר במקום ללכת לפסיכולוג ועם בים. אני קורא לזה יקום מקביל. כשאתה מגיע לחוף ואתה יושב מול הים, אתה משאיר מאחוריך את כל היום יום. וואו, הרצליה היא פשוט שילוב מהמם של אנשים. אין על הרצליה. הים הוא של כולם. יש לנו באמת מצילים מדהימים פה, ומגיע להם שאנחנו גם ניקח אחריות על עצמנו. מתרחצים לקרמים, שימו לב, עונת רחצה נפתחת, אנחנו מצפים לכם.